מורידה, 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 הכל. מסתעות, קו ישבן, קו פופי, כל השפתיים, חיצוניות ופנימיות, כל המסביב של הדגדגן, תעלות, כל הנרתיק הזה, הדברים, מורידה, הכל, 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 חלק. אני לא מסוגלת להסתובב עם בוש בין הרגליים. אוכל אותי. אותו דבר גם הגבר. מורידה, מורידה, מורידה. אין, שכי, פופיק, תחת, ביצים, גב, חזה, הכל מורידה. מורידה. גם את הזין אני מורידה.